יוסף הצדיק הורד מצרימה אל מקום הקליפות, וכן הראוי להיות משיח בן יוסף צריך גם כן לרדת אל הקליפות כמו השכינה שירדה לגלות בין הקליפות לשמור על בניה צאן קדושים. ויש להבין שדווקא משיח בן יוסף הוא מדרגת הצדיק שבעבורו השכינה מתקוממת, כי כל התיקונים על ידו נעשים, והוא המוציא את השכינה מן הגלות. אבל בשעה שהוא נמצא בקליפות הוא עלול חס ושלום למות, ורק משיח בן דוד יכול להצילו מן המוות. גם כן, כולנו חייבים בכל יום ויום להתפלל מעומק ליבנו על הצדיק הראוי להיות משיח בן יוסף שבדורנו, שחס ושלום לא תנזק נשמתו ולא ימות בגופו ממלחמת הקליפות בו, והגזרה הקשה תתבטל, ובא לציון גואל במהרה בימינו אמן.